אני אפתח בהצגה של הביקורת של טיילור על הליברליזם. אחר כך אני אסביר למה לפי דעתי וככה נראה הליברליזם בישראל לא סובל מהליקויים שטיילור מצביע עליהם. ולכן זה מחדד את השאלה למה ההתקבלות שלו לא כל כך פשוטה. אני אענה על השאלה הזאת, התשובה כמובן מורכבת, ואז אני אטען שחלק מהבעיות הן אינהרנטיות לליברליזם בארץ, אבל חלק הן ניתנות לפתרון או לפחות להפגה, וסברו תקוותו של הליברליזם בישראל תלויים בסבר פניו, וזה ההסבר של הכותרת, הליברליזם וסברו. טיילור הוא לא המבקר היחיד, יש לו הרבה מבקרים לליברליזם, אבל אני בוחר בו כי יש לו רקע מאוד נרחב, פילוסופי, ואני אשתמש בו אחר כך לענייני. הביקורת של טיילור מכוונת כלפי גרסה טהרנית של ליברליזם, שמקורה בפילוסופים של המאה ה-17, יוצרי הליברליזם, ויש לה, היא מאוד רווחת גם בימינו, גם רולס בעצם מקדם אותה. במישור הפוליטי נורמטיבי, נקודת התורפה של הליברליזם לפי דעתו של טיילור היא ביומרה שלו לניטרליות בשאלת הטוב. זה כמובן אבן פינה בתפיסה הליברלית, שגם התיאוריה הליברלית וגם המדינה הליברלית לא נוקטים עמדה בשאלות של טוב, שבחברות המודרניות שלנו הם תמיד במחלוקת, ואי אפשר לצפות לפתרון המחלוקת הזאת, או מסיבות אמפיריות, או מסיבות יותר עמוקות. יש פה כל מיני גרסאות, והתיאוריה והמדינה הליברלית לא נוקטת עמדה בשאלות האלה, אלא היא מהווה מין פלטפורמה ניטרלית לארגון החברה, שבמסגרתה כל אחד יכול לקדם את תפיסת הטוב שלו. הניטרליות הזאת היא כמובן הערובה גם להתקבלות של הליברליזם, כי לאף אחד אין סכסוך איתו, וגם לתוקף המוסרי שלו, כמו שהוא זה שמאפשר לכל אחד לקדם את עניינו בלי להפריע לאחר, לכן הניטרליות אמורה להיות לשורות הבשורה הליברלית. טיילור אומר, עכשיו להפסיק עם זה. נקיות הדת הזאת של הליברליזם היא בעיני טיילור הונה עצמית שכרוכה גם בהתנשאות. לעניין של ההתנשאות והרטוריקה של ההתנשאות, אני אחזור בהמשך, היא כמובן חשובה, אבל הטענה היא קודם כל במישור יותר סובסטנטיבי של עצם התוכן של העמדה הליברלית, ובזה הוא מתמקד. הליברליזם שלא כיומרתו נשען בעצמו על תפיסת טוב מסוימת. הדברים ידועים, אז אני אסתפק רק בסיסמאות בשביל להזכיר אותם. תפיסת הטוב של הליברליזם היא מושתתת על ערך היחיד, הערך של האינדיבידואליות, התביעה מהיחידים לממש את עצמם בדרך מקורית ויצירתית, לפלס לעצמם את דרכם האינדיבידואלית שלהם בעולם וכו' וכו' וכו', וזאת תפיסת טוב סובסטנטיבית. התפיסה הזאת, מכיוון שהליברליזם לא מודה שהיא תפיסה סובסטנטיבית, הוא למעשה מפקיע אותה מתוך הוויכוח, מתוך היורה הרותחת של חילוקי הדעות על תפיסת הטוב, והתוצאה של ההדחקה הזאת היא דחיקה, כי במשחק הלחצים בין ערכים שונים, יש נסיבות היסטוריות מסוימות שהערך היחיד עומד במתח עם ערכים אחרים של זהות לאומית, אתנית, תרבותית, פרטיקולרית, שהיא קולקטיבית ולא אינדיבידואלית, וכאשר מציגים את המסגרת הליברלית כניטרלית, אז למעשה מסגבים את הערך של היחיד מעל חילוקי הדעות האלה. הוא לא משתתף במאבק הכוחות ובפולמוס ובמסע ומתן שמתנהל בין הסקציות השונות. במסווה של ניטרליות
פרוצדורלית, כי זה המושג של הנכון, אנחנו מוצאים אם כך את הליברליזם משליט את תפיסת הטוב המיוחדת שלו כאבן הראש בתוך המערכת הפוליטית וכנמצאת מחוץ למשחק. צריך להדגיש, צריך להדגיש שטיילור בעצמו רואה את עצמו כליברל, ואני חושב שהוא ליברל. וזה אומר שערך הפרט, זכויות הפרט, הם ערך קדוש בעיניו, ויש גבול להשגה בסמך, שאפשר להשיג אותו אחור, בלחצם של ערכים מתנגשים. יש גבולות למה שאפשר לעמם את ערך הפרט בשם התביעות הקולקטיביות. אבל, וזה הבשורה העיקרית שלו, מכיוון שזה ערך אחד מיני רבים שמתנגש בנסיבות מסוימות, או עומד במתח בנסיבות מסוימות עם ערכים אחרים, צריך לאפשר למשחק הלחצים הזה להתקיים, ובמסגרתו יימצאו כל מיני פשרות וכל מיני הקשרים בין הערכים השונים שעומדים על הפרק. זה עניין שמותנה בנסיבות. טיילור לא חושב שהליברליזם שלו, הגרסה שלו של ליברליזם היא טובה לכל מקום. המודל הטהרני הוא כמובן המודל האמריקאי. טיילור חי וכותב בקוויבק בקנדה, חבל ארץ שיש לו זהות צרפתית לאומית והוא רוצה לטפח אותה, ושם הוא חושב שדרושה גרסה אחרת של ליברליזם מאשר הליברליזם האמריקני. עליו אני לא מדבר, גם עליו יש מה להעריך, על המתחים הפנימיים שבתוכו. ואני חושב שדי ברור שמה שהוא אומר לגבי קוויבק נכון גם לגבינו, כי גם אצלנו יש קונסטלציה מיוחדת של מתחים בין הערכים הליברליים לבין הערכים של זכויות הפרט, הערכים האוניברסליים. ואם כך הקריאה שלו היא, מכיוון שהקריאה שלו היא ליישם את הליברליזם בכל מקום לפי הנסיבות שלו, אז גם בנסיבות שלנו מתבקשת איזושהי גרסה יותר מתונה ופחות טהרנית של ליברליזם. אני אגיד רק משפט או שניים על העניין המטאפיזי היותר עמוק מבחינה פילוסופית של הביקורת של טיילור על הליברליזם הטהרני הזה. לא, עוד רגע, זה אני דוחה קצת. העיוורון של הליברליזם לתפיסת הטוב הסובסטנטיבית שהוא מייצג, יש לה זיקה עמוקה להתעלמות שלו מהנסיבות שבהם הוא בעצמו פורח. הוא לא צומח בחלל הריק. התפיסות האלה של אינדיבידואליזם וערך הפרט, זכויות הפרט, הן משגשגות בהקשר חברתי אחד ולא בהקשר חברתי אחר. ובין השאר, הדימוי העצמי של הליברל, כמי שלא נוקט עמדה בשאלת הטוב, חותרת באופנים שונים תחת יכולתו להנחיח ולהנחיל ולקדם את האידיאל שלו עצמו. זה עוד שני היבטים נוספים של הביקורת המאוד מופשטת, ואני אעמוד עליהם בקצרה. הרעיון הוא שהמצע הזה, המצע של החברתי והתרבותי שמאפשר את השגשוג של הליברליזם, דורש טיפוח. ויש שתי נקודות שהועלו כנגד היכולת של ליברליזם בגרסה הטהרנית שלו לטפח את זה. אחד מודגמת במושג של חירות נגטיבית מול חירות פוזיטיבית. אחד מאבני היסוד של הליברליזם הטהור זה ההגבלה של התערבות המדינה בחיי האינדיבידואל, כך שהיא רק תיגע בחירות נגטיבית. המדינה דואגת לבצר את החירות של היחיד בכך שהיא לא מתערבת בחיים שלו. הרעיון שהמדינה תיטול חלק באיזשהו עיצוב תודעה של הפרט למענו ולשם סגסוגו, שהיא תיתן יד לאיזשהו חינוכו אל הטוב, הוא מוקצה מחמת מיעוס בהשקפה הליברלית. כי זה מקור לכל מיני בעיות, החל בשטיפת מוח וכלה במחנות לחינוך. אבל, כמו שמשתמע ממה שאמרתי, מכיוון שהזכויות הפרט וערך הפרט זה ערך, זה טוב, זה לא רק נכון, ומכיוון שהערך הזה צומח בהקשר תרבותי וחברתי מסוים,
אם המדינה באמת לא תיתן שום כתף או שום יד או שום תרומה או שום זריקה לעידוד הערכים האלה, הם לא יתקיימו. ויש כאן את הסינדרום הזה שבו ההימנעות משליחת הרגל לתחום הטוב עלולה לגרום לכך או גורמת לכך שהמדינה תימנע מלטפח את הערכים הקולקטיביים האלה. גם האינדיבידואליזם זה ערך קולקטיבי במובן הזה שהוא ניזון מתרבות מסוימת. עכשיו אני לא יודע אם זה, אם הביקורת הזאת יש לה פועל יוצא מעשי או שזה רק חשיפה של איזה סוג של סתירה פנימית ברוח, בהגות. הנקודה השנייה היא יותר ניכרת באופן מעשי והיא קשורה להבחנה שכל חברה תובעת מהיחידים שבה הרבה. היא תובעת מהם התמסרות, מסירות נפש, נכונות להילחם, מיסוי, היא תובעת, היא מטילה על היחידים שבה עול כבד. והטענה שטיילור וגם אחרים העלו כלפי הרעיון הליברלי, כלפי האידאה הליברלית, זה שתפיסת המדינה שלה, שהיא נאורה, תלושה מכל סממן של טוב, והיא מכוננת אך ורק על ידי השירות המכשירי שלה, האינסטרומנטלי שלה, לתועלת היחיד, התפיסה הזאת אין בה מספיק כוח לגייס את היחידים, ליטול כתף, ליטול חלק בעול הזה, לצאת בעול הזה. מה שדרושה לפי הביקורת, זה לא רק מסירות לערכים של ערך הפרט, אלא זה גם סוג של פטריוטיות או אחווה או נכונות לראות בקולקטיב משהו בעל ערך. וזה חורג מהתפיסה הליברלית הכללית, ואני עכשיו אומר עוד משהו, זה גם באיזשהו מקום חורג מהסנטימנט הטבעי שיש לליברלים כלפי המדינה. אצל ליברלים יש משהו בעמדה הבסיסית שלהם כלפי המדינה שהוא חשדני. המדינה היא איום, יש להקביל אותה. העמדה כלפי המדינה היא עמדה של חששות ופחד וכל הזמן ניסיון לייצר תחומים ומניעות. והביקורת הזאת שמעלים אלה שסבורים שצריך לטפח את המדינה מעבר לענינות הזאת של הגנה על הפרט, היא שאתוס כזה, אם אפשר לקרוא לזה אתוס, אתוס של אנטי אתוס, לא יכול לפרנס את המסירות של היחיד. הוא צריך היחיד כדי שיוכל, כדי שיקרה ויהיה מוכן לתרום מכוחו ומעונו לקולקטיב. כמה? אוקיי, כן. צריך לחוש שהמדינה מבטאת גם מקור לטוב, מקום של הזדהות של הטוב, לא רק של הנכון. אז אם כך, אני אדלג על הקטע הפילוסופי היותר מופשט, ואני אגיע לליברליזם בישראל. קודם כל זה ברור שהליברליזם בארץ הוא לא היריב שאותו טיילור תוקף. המדינה מוגדרת גם במגילת העצמאות וגם מפי פרשניה, שליטיה, שופטיה, מנהיגיה, שוטריה, כמדינת לאום של העם היהודי, כמדינה ציונית. אז אם כך אפשר לחשוב שהחלומות הוורודים של טיילור מתממשים כאן, יותר אפילו מאשר בקוויבק. אין כאן את הניסיון הזה לארטל את המדינה מהסממנים הקולקטיביים שהם מוקד של זהות והזדהות. בכל זאת, כמו שהכנס הזה מראה, יש איזה בעיה שמהווה אתגר לליברלים. עכשיו, התשובה היא לא קשה, היא לא צריך לחפור עמוק מתחת לפני השטח בשביל לחשוף אותה. הרי, כמו שניכר מכל ההרצאה הזאת, הליברליזם עומד במתח עם פרטיקולריזם. העובדה שטיילור מציע לשפר אותו, היא לא פותרת את הבעיה הזאת, היא לא פותרת את המתחים האלה, היא בסך הכל מציפה אותם ואוספת אותם לתוך הליבה של הליברליזם עצמו. אז אותן בעיות שמבעטות את הליברליזם בכל מקום, מבעטות אותו גם כאן. לזאת יש להוסיף עוד שני תבלינים נוספים שקשורים למצב שלנו פה. אחד קשור לנימה המיוחדת שהמסורת היהודית מעניקה למדינה, המסורת היהודית הדתית, לפחות בחוגים מסוימים, מעניקה למדינה. המדינה נתפסת לפי הנרטיב, לא אגיד המרכזי, אבל לפי נרטיב מרכזי של הציונות הדתית,
כחוליה בשרשרת הדורות מבריאת העולם לימות המשיח, עם כל מיני קונוטציות מיתיות וטרנסנדנטיות, והדבר הזה מקשה שבעתיים על היכולת לחפוף או להצליף בין התמונה הזאת של ההיסטוריה היהודית ושל השלב הזה בהיסטוריה היהודית לבין תפיסת המדינה הליברלית, גם בגרסתו של טיילור, שהיא בראש ובראשונה משרתת את אזרחיה כאן ועכשיו בזמן החילוני. זה מקור להרבה בעיות, ואני לא רואה שאפשר, לגבי הדבר הזה אני לא רואה איזושהי תרופה או ישועה בעתיד הנראה לעין. הדבר השני המובן מאליו הוא שאנחנו חיים בין אם בדימוי ובין אם במעשה, אני נוטה לחשוב שבמעשה, אבל מספיק שזה בדימוי, במאבק מתמיד של הישרדות, באיום על הלגיטימיות שהוא לפעמים אידיאולוגי, לפעמים צבאי, סכנות מכל עבר, באווירה כזאת קשה לטפח את הידידות והנדיבות והרוחב הלב שנטבע מהליברל. אומרים, זה לא הזמן להיות ליברל, אנחנו עכשיו במאבק. הליברל כמובן חושב שהתוקף של הבשורה הליברלית הוא נכון גם בתקופה כזאת, והוא גם חושב, אני מצטרף, שהוא לא רק חשוב לערכים, הוא גם חשוב להישרדות. אבל בכל זאת ברור שהסיר הזה הוא סיר לחץ שבו קשה להגיע לאווירה של פשרה או של איזון או של דיאלוג. אני חותר כבר לסיום עוד. האתגרים של הליברליזם הם עצומים. איך לטפח את הזהות הלאומית היהודית שלנו במדינה, אני מדבר כאן בתור יהודי על המדינה היהודית, איך לטפח את זה מבלי להדיר מיעוטים ויחידים, קולקטיבים ויחידים לא יהודים, איך לטפח אחווה לאומית בצד אחווה אזרחית, וכל זה בתנאים של לחץ ומאבק. זאת בעייתיות עצומה, אבל היא גם בריאה, זה מה שאני רוצה לומר. יותר בעייתית העמדה של הליברלים שרוצים להבריא את הליברליזם מהבעייתיות הזאת. יש אכן חולאים שצריך להבריא, אבל אם רוצים לקדם את הליברליזם צריכים לפעול מתוך המציאות הזאת, ולא עם סכין מנתחים שתחצה את התינוק שבמחלוקת. את זה אני אומר לא רק מחמת הערכים שלי, הציוניים, אלא גם מתוך העובדה שבתוך עמי אני יושב, ואני מסכם את הבשורה של טיילור, שכדאי לליברל שישב בתוך עמו, אם הוא רוצה באמת לקדם את עניינו. ובעיה נוספת שיש לפנינו, איך ליישב, איך להכיל את הביקורת המוצדקת על ההתנהלות של המדינה בתחומים שונים, איך להכיל את הביקורת הזאת עם יחס של שותפות ופטריוטיות ואחווה והזדהות, ולא להפוך אותה למין, לא להפוך את הביקורת לעמדה שהיא תוקפת את עצם הקיום המשותף שלנו כאן. הליברל יטיב לעשות אם יגיב בחיוב גם רטורית וגם רגשית לכל קול ואמירה ליברליים, לא משנה מפי מי. וזאת בניגוד לפרקטיקה הרווחת לצערי של קריאת הלוט מעל פני הצבועים בתלונה שכולם קול יעקב וידיהם ידי עשיו. הליברל יטיב לעשות אם הוא יכוון את ביקורתו כלפי צעדים שהם מתוחים באופן מובחן, כלפי היבטים מסוימים שהם מתוחים ותוך כדי אישור היבטים אחרים שהם לא מתוחים. אני אביא דוגמה כדי שזה לא יהיה לגמרי באוויר. לפני כמה שבועות עבר בוועדת השרים, אם אני לא טועה, הצעת חוק יסודות המשפט, שהוא קובע שבמקרה שאין תקדים משפטי או חוקתי, ובמקרה שאין פגיעה בערכי הצדק והיושר, אז השופט יפנה למשפט העברי, ומאמר המערכת בארץ, שזה הקול הליברלי בעיתונות, היה תשתית למדינת הלכה. זאת עמדה שהיא לא
מעודדת פתיחות והקשבה והבנה הדדית על העמדה שמקוממת ומביאה להתנגדות, וזה מיותר. יותר טוב, אם יש בחוק הזה בעיות, להצביע עליהם ולפעול מתוך עמדה של הזדהות ושותפות. תגובה ליברלית מובחנת ליזמות תאונות מתחים, שבצד ההסתייגות הייתה מביאה גם הזדהות עם האתוס בגרסה זאת או אחרת, ובכך מרשה לעצמה להיאסף אל הצוותא והיחד, מבלי להתשתש בתוכו, הייתה מפלסת ביתר הצלחה דרך ללבבות. תודה רבה.